שלום דוקטור מיכאל בן ארי. שלום וברכה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. נתחיל בלהתעדכן במצב הפלילי, כתב אישום הוגש, מה קורה? הוגש, יש תאריך לדיון ראשון כבר, ב-30 באוקטובר, בכ"ח בתשרי, כמה ימים אחרי האזכרות של בעצם כ"ד, נקבע כיום ליום הזה, כיום הממלכתי, לזוועות של טבח שמחת תורה, או השביעי לאוקטובר, או איך יקראו לזה, בסוף אף אחד מאיתנו לא יודע, כמה ימים לאחר מכן, ואני חושב שזה תאריך סמלי. למרות שהיה לי איזו מחשבה לבקש מהם להקדים את זה לשביעי לאוקטובר, את התאריך של של הדיון הזה. מדובר בכתב אישום. המילה הזוי זה לעשות חסד עם המילה הזאת. אז זהו, בוא באמת חשוב לדבר על זה. אנחנו לא סתם פותחים את הדיון בכתב האישום נגדך. אתה יודע, אתה ואני שוחחנו כמה פעמים, עוד לפני כתב האישום, גם כאשר היה שימוע. בוא נזכיר לצופים שלנו, במה בדיוק מאשימים אותך? תראה, הלוואי שהייתי יודע במה בדיוק מאשימים אותי. אתה יודע, אחד השלבים, אם אני מבין נכון, אני אף פעם, זאת אומרת, משהו לפני המון המון שנים, שהייתי באיזה משהו, הפרת סדר, הפרעה לשוטר, שהייתי בן 22, אני חושב, אני לא מצוי בבתי משפט. אז הדיון הראשון הוא הקראת כתב האישום, מדובר ב-50 עמודים. 50 עמודים. שאם תכף תרצה, אני אוכל למצוא ולקרוא חלקים מה-50 עמודים האלו, שאחרי שהם יקריאו את ה-50 עמודים, ולפי מה שאמרו לי, הם יגידו לי, כבר קראת, כי הם יתעייפו מלהקריא שם 50 עמודים, והם ישאלו אותי את השאלה, האם הבנת את כתב האישום, וביני לבינך, אני לא מבין מה האישום. להגיד על האסלאם שהיא אומה רצחנית, מה האישום בזה? איפה פה האישום? אני לא מצא... צריך לומר, בוא נעמיק טיפה משפטית. כן. יש את הרובד של העובדות, ויש את הרובד של המסקנות המשפטיות. כלומר, הם טוענים, אתה ביצעת עובדות כאלה וכאלה, ועל כך ככל הנראה אין מחלוקת, לא קראתי כתב האישום במלואו, אבל אני מניח שאתה באמת פרסמת את כל מה שהם מייחסים לך, אבל הם אומרים שזה שפרסמת את הדברים זה מה? זה הסתה לגזענות? זה הסתה לגזענות, כן. אני חושב שהאישום, בדיוק עכשיו מתעץ עם כל אוחד, הם אומרים, תשים לב שיש פה המון המון סעיפים ואישום אחד, הסתה לגזענות. למה הם תרחו להביא איזה 30 פעמים שאני כתבתי בטוויטר, יש לנו עסק עם אומה רצחנית, אפילו פעם אחת שכתבתי, אסור להגיד אומה רצחנית, אז נגיד שמדובר באומה רחמנית, כתבתי על פי, גם זה בכתב האישום נגדי, כדי בעצם לומר, אם את נביא ראיות שיש אחרים שאמרו דברים חמורים פי כמה וכמה, הטיעון שלהם יהיה, הם אמרו את זה פעם אחת. אבל אתה בן ארי אמרת את זה 30 או 33 פעמים, לכן זה שונה, לכן זו הסתה לגזענות. זאת אומרת, גם אם, לשם הדוגמה, אני מביא בספר שלי את סמי חיזאר, שאומר שהערבים הם קניבלים שלא ראויים לבוא בחברה האנושית, או ברל כצנלסון, או אחד מאנשי הבידור לפני כמה זמן ש... לא זוכר את שמו, אני לא רוצה לטעות, שהביאו דברים פראים וכו' וכו', דברים מאוד קשים. ואין נעמי שמר ואחרים, אני אוסף את האמירות שלא לדבר על התגובות וההתבטאויות של אחרי השביעי באוקטובר. ההתבטאויות שלי הן לפני השביעי באוקטובר. זאת אומרת, אני הזהרתי והתרעתי, אני ראיתי בעיניי, זה יישמע הזוי, אני ראיתי בעיניי, את מה שיקרה בשביעי באוקטובר. מי ששמע את ההקלטות שלי, יש ביוטיוב, אפשר לחפש, מיכאל בן ארי, חומרי החקירה. אני אומר שם בפורש, הם ייכנסו דרך הגדרות, נשים, ילדים ונכים. במילים האלה אני אומר, במאי 2018, אני אומר, הם ייכנסו מלמעלה מלמטה, הם ייכנסו לעין השלושה, לעלומים. אני אומר, ממשלת ישראל הפקירה אותם. ואז אני אומר לגברת בנתיב השרה שאומרת, צריך לנצל את החלון המדיני. אמרתי לה, תקשיבי לחמאס. כל מה שאני אומר לך, יש בהקלטה שלי. אגב, זה היה אצלי בפייסבוק, אבל הפרקליטות ביקשה מפייסבוק לסגור לי את הדף. אבל חומרי החקירה האלה הגיעו אליי כחלק מחומרי החקירה נגדי, מתוך אלפי עמודים, כ-4,000 עמודי חקירה. ושם אני אומר בצורה הכי מפורשת והכי ברורה, אני אומר לגברת מנתיב השרה, אני לא אזכיר את שמה, שם אני גם השמטתי את זה, ברשותכם, כי לא להזכיר את שמה של בסדר. הגברת, אני לא יודע מה קרה איתה וכו', ואני לא רוצה לפגוע בה, אבל ב-2018 אני כן מזכיר את שמה, בהקלטה המקורית,
ואני אומר, הם רוצים להיכנס לבית שלך. בסליחה מכבודך, הם רוצים לאנוס אותך, לא רק אותך. את כל נשותינו, אני אומר את זה מפרש, הנה, אני מוציא את זה פה בספר שלי, אני מביא את הציטוט. הייתי שואל אותה, את הגברת מקיבוץ סופה, שאלה מאוד פשוטה. מה בדיוק החלון המדיני? איזו הזדמנות מדינית? את לא מקשיבה למה שאומרים החמאס וצעדת השיבה? עכשיו, אני תמיד אומר, שואלים אותי, מה היית נביא? אני אומר, אני לא נביא. אני רק מקשיב. מקשיב. אני רק מקשיב. זה הכל. אני גם מקשיב וגם מאמין וגם מכבד את אויביי. ולא בז להם, כמו הגזענים של הפרקליטות, שהם בזים להם, שהם פטרונים כלפיהם. כן, אני אומר ככה, את לא מקשיבה לאלה שאומרים בחמאס בצעדות ישיבה, הם רוצים את הבית שלך, הם רוצים להחריב את ביתך. האמת היא, לא להחריב את ביתך, הם רוצים לשבת בבית שלך. וסליחה מכבודך, הם רוצים לאנוס אותך, את כל נשותינו. הם לא מסתירים את זה. הם רוצים את השדות שלנו, את הבתים שלנו, הם רוצים לשחוט אותנו. ויש פה דברים לפני כן שאני אומר, איפה נהיה בעוד 10 שנים? אגב, זאת טעות שלי. לא לקח 10 שנים אז שאמרתי את זה, לקח בסך הכל 5.5 שנים. עם המורסה הזאת, עם מטען הצד הזה שיושב על מדינת ישראל, כשאומרים לי, מה אתה רוצה לכבוש את עזה? אז אני עונה, לא עניין של רוצה או לא רוצה, זה אין ברירה. זה מטען צד. מטען צד צריך לנטרל, כל קיומה של עזה הוא אחד. מטרתו, יעודו, הוא חיסולה של מדינת ישראל. ואז אני אומר את הדברים המצמררים הבאים. האם יהיה לזה מחיר? לצערי הרב, יהיה לזה מחיר, יהיה לזה אפילו מחיר כואב, אבל המחיר שלא נכבוש את עזה יהיה הרבה יותר כואב, ובסוף נצטרך לכבוש את עזה במחיר הרבה יותר כואב. אני מביא את זה, אגב, אני מתרשה להראות לצופים את הספר שלי, חזון ופיגיון, ששם אני מביא את הציטוטים. בוא נראה אותו למצלמה הנכונה, תביא לי רגע. כן, זה הספר שיצא, זה הספר שזיקה את מיכאל בן ארי בכתב האישום. חלקו, זאת אומרת, הוא מתבסס גם על פרסומים שונים בפייסבוק, ונגיד שהתשובה לכתב אישום הדרקוני הזה, העברייני הזה, המשתיק הזה, שמזכיר משטרים אפלים, זה לקנות את הספר באמונה, והספר הזה שיהיה על כל מדף של שוחר, כל שוחר דמוקרטיה, בין אם אתם מסכימים עם הדעות של מיכאל בן ארי, ובין אם לא, חשוב מאוד להטריס נגד הסתימת פיות הממוסדת הזאת. כתב האישום. אני רוצה לתעזיב. הספר הזה הוא קיומי. הספר הזה... הספר הוא קיומי. הספר הוא קיומי. ההחזקה שלו, גם על ידי מי שלא מחזיק עם הדעות שלו, זה התרסה, והתרסה הזו היא חיונית. אני מקבל אגב תגובות. סתם, עכשיו אני בא בדרך, נוסע בכביש 40 שם, עוד השרון, כל רגע יש רמזור. מישהו עוצר לידי, מוציא לי מהחלון, מנפנף לי בספר הזה. מישהו גלוי ראש. אומר לי, אני למדתי, הוא פתח את החלון, אני למדתי תואר ראשון, תואר שני, מזרח תיכון באוניברסיטת תל אביב. יש כאן דברים שלא לימדו אותנו, ולא ידעתי. ולמה? כי PC, יש דברים שאסור להגיד. שאסור להגיד, כן. ואו להגיד בשקר. האסלאם היא דת של שלום וחסד. אין שלום וחסד באסלאם. אני אומר את זה בצורה הכי גורפת, שגידו מה שאני רוצה. אני מתכתב, אני משתעשע עם צ'אט GPT. הוא אומר לי, תשמע, זה מורכב. אני שואל אותו על הרצחנות באסלאם. זו אמירה שרגישה מאוד. יש כל מיני גוונים, ואנחנו צריכים לדאוג לסובלנות. לא שאלתי אותך סובלנות, לא סובלנות. שאלתי אותך על רצחנות באסלאם. וכותב את זה, לא אני אומר את זה, אומר את זה פרופסור משה שרון, מספר סיפור מדהים. הוא מספר שבזמן הסכמי קמפ דיוויד של בגין, בנאום של קרטר על משורות הבית הלבן, הוא תכנן להביא פסוקים מכל הדתות, פסוקים של שלום. ואז בתנ״ך מצאו, כן, וחיתתו חרבותם לעתים, בברית החדשה זה בלי סוף, כן, כל ההתחסדות הנוצרית. חיפשו בקוראן, חיפשו. ועוד חיפשו, ולא מצאו כלום. ולא מצאו שום דבר די מצחיק. ראיתי באחד האתרים של זה משהו של מכון ון ליר. על דת השלום. ואז הם מחפשים פסוק בקוראן, ואז הם מביאים איזה חרטוט בקוראן, משהו על שאבל אומר לקין, אתה תקה בי ואני לא אקה בך. זה פסוקים של שלום. כן. אגב, כל התנ״ך שם עובר משמש אחד שלם בקוראן. כן, הקוראן זה וריאציה על התנ״ך. זה וריאציה. אנחנו נדבר על זה. לפני זה, אני רוצה, תשמע, אני חוזר לדברים שאמרת בתחילת הרעיון, לגבי מה שצפוי להיות במשפט. ופתאום זה מזכיר לי משהו. אתה היסטוריון. מה אומר לך השם שלום שוורצברד? תזכיר לי. שלום שוורצברד היה יהודי, אנרכיסט, לא משוייך לשום ארגון, שב-1927 רצח את מנהיג אוקראינה, שהיה אחראי לפרעות נוראיות ביהודים שם. אחרי שהסתיימה המלחמה, שלום שוורצברד היה בפריז, פוגש אותו באיזה בית קפה, קולט במי מדובר, הוא האדם שרצח את כל בני הכפר שלי. זה מה שנעשה, זה 1918-1920, הפרעות שם? הפרעות היו ב-1923. החיסול של פטליורה היה ב-1927 והיה בפריז.
ואז הוא תוקע לו שלושה כדורים בראש, מניח את האקדח בצד, יושב על המדרכה בפריז ומחכה שהמשטרה תבוא לעצור אותו, הוא נעצר ועומד למשפט. מגיע אליו איזה עורך דין, אנרי תורה, שמייצג אותו, ומה שמדהים, כותב גם שלמה שוורצברט באוטוביוגרפיה שלו, וגם מאיר קוטיק שכתב ספר גדול על המשפט הזה, זה שבמקום שזה יהיה משפטו של שלמה שוורצברט, זה הופך להיות משפטו של סמיון פטליורה. השאלה שחבר המושבעים נשאל היא שאלה פשוטה, האם הוא ירה בו, והתשובה היא כן, בסוף חבר המושבעים אומר לא. הוא לא ירה בו, למרות שברור לחלוטין שמבחינה עובדתית הוא כן ירה בו, והוא אף פעם לא הכחיש את זה, אבל מה שעשה שלום שוורצברט ומה שעשה עורך דין שלו, הם הביאו שורה של אנשים שהיו קורבנות של הפטליור היהודים שהיו שם בערים, ובסופו של דבר זה נגמר בזה שחבר המושבעים זיקה את שלום שוורצברט. למה אני מספר את הסיפור המדהים הזה שנשכח לחלוטין מההיסטוריוגרפיה היהודית? למה אני מספר אותו? בגלל שהמשפט הזה הוא כתב אישום מדינת ישראל נגד מיכאל בן ארי, אבל מה שאתה תעשה ממנו זה מדינת ישראל נגד האומה האסלאמית. ומה שיפה זה, שבבית משפט אין PC, אין דברים שאסור לומר. יכול להיות שפסק הדין בסוף ירשיע אותך, אבל אתה הולך להעמיד למשפט את האומה האסלאמית ולהוכיח ברמה משפטית את נכונות טענתך. לא מדובר בגזענות, כי אם בהבחנה האקדמית של חוקר שמחפש להגיע לחקר האמת, וכדי לעשות את זה, אתה תעמיד למשפט את האומה האסלאמית. בהקשר הזה, תכף אני גם אתייחס לזה, יש פרופסור מאוד מאוד חשוב בשם סמואל אנטינגטון, כתב את התנגשות הציביליזציות, והוא כתב באחד ממחקריו הגדולים שגבולות האסלאם וקרביה, והם מסומנים בדם. והוא הותקף על ידי כל העולם כולו. זאת אומרת, גם אם זה PC, הם ימצאו את הדרך להגיד, אסור לך להגיד. אני בדיוק, אני מתייעץ עכשיו עם עורכי דין, אני נמצא בהתלבטות מאוד מאוד קשה אם לגשת למשפט הזה עם עורך דין או בלי עורך דין. אני מקבל מעורכי הדין מקצה לקצה אמירה מאוד מאוד קשה נגד המחשבה שלי. אני מרגיש שמשפט לא יהיה שם. התחושה שלי שמשפט לא יהיה שם, שתהיה שם סתימת פיות מראשית לאחרית, הם לא יכולים להרשות לעצמם לזכות אותי אחרי ששמונה שופטים בבית המשפט העליון שיקרו בצורה, אני אגיד דברים מאוד פשוטים. גברת אסתר חיות כותבת, בן ארי קרא לערבים כלבים. מעולם לא קראתי לערבי שם הביטוי, צריך לקרוא לכלב בשמו. הערבים בחיפה הם גייס 50, אני אומר, אני אומר גייס 50, הם גייס 50, אבל מישהו משמש בכלבי השמירה של הדמוקרטיה, אז נגיד זה כלבים, אז זה הרי מכוחך, זה הרי מכוחך, אבל חיפשו מתחת לנו אחרי שהם פסלו אותי, באווירת לינץ'. אני חייב לתת לך עוד דוגמה כדי לסבר את האוזן, וזה אגב נמצא בכתב האישום שלי. אני נמצא מוזמן למשפחה באפולה, לסוג של חוג בית. שכנים של משפחתה של שלי דדון, לשם התזכורת למאזינים שלנו, שלי דדון, בחורה בת 19, תושבת אפולה עילית, לקחה מונית למגדל העמק על ידי נהג ערבי מהאלבון, שהוא בשנות ה-40 המאוחרות שלו, איש כמעט בן 50. כשהם מגיעים למגדל העמק, הוא שולף סכין וחותך אותה לחתיכות. פשוט חותך אותה לחתיכות, בדרך היא מתקשרת לחברה ואומרת, אני מתה מפחד. לא ברור מה היה שם. לא ברור מה היה שם. ברור שאין שום סיבה שאיש בן כמעט 50 ייקח ילדה בת 19 ויחתוך אותה לחתיכות. עכשיו, זה סיפור שהוא טראומה באפולה עילית. אני גם הייתי אז בניחום אבלים והייתי קשור למשפחה. והיה מכרז של כמה עשרות בתים באפולה עילית, בתים חד-קומתיים. והערבים, משום מה, זה שתיים או שלוש שפחות ערביות, זכו כמעט בכל המכרז. והדבר הזה עורר גל של מחאה באפולה. והם הזמינו אותי ודיברנו על זה. אמרתי, האויב בא לפה וכו'. עכשיו, המילה, ההגדרה של הערבים כאויב זה כל גדולי החוקרים פה, בוא ניקח לדוגמה את בני מוריס. הוא אומר, יש פלסטיניזציה של ערבים אויבי ישראל, ערבי ישראל, הוא משתמש שם במילה אויבים. עכשיו אני אוסף את החומרים כדי להביא לבית המשפט, הוא אומר, אני התבטאתי ככה, אדון בני מוריס, איש מרץ, הוא הצביע מרץ. אגב, הוא הקים את ההיסטוריונים החדשים, הוא עבר צד, היום הוא לועג להם ומלגלג אותם בצורה אקדמית, אחד החוקרים החשובים ביותר שיש היום. והוא אומר, ואם הם יקומו עלינו, עוד יהיה מקום לנקבה נוספת. כותב בני מוריס. אז לבוא אליי. אבל אני חוזר לנקודה הזאת שם. אני בבית משפט מביאים את הראיות הזאת נגדי כגזענות. אני אומר לשופטת חיות שסוף סוף נתנו לי לפתוח את הפה למשפט אחד. אני אומר, את חוק ועדות הקבלה לא אני חוקקתי. חוק ועדות הקבלה זה חוק שבא אחרי בגץ געדן בקציר שהכניס לשם ערבי למורת רוחם של התושבים במקום. בניגוד לחוק. הקימו את קציר כדי לחסום את הפלישה הערבית מאזור אום אל-פחם לחדרה. את הרצף הזה. לשם כך הקימו את קציר. בא בגץ, הפך את העניין והכניס אותם. ואז נוצר שיתוק בכל
ההתיישבות העובדת של הקיבוצים. אין תוכניות הרחבה. כי הם הבינו, ברגע שתהיה תוכנית הרחבה במגידו, אז כל תושבי הערביי הסביבה התלמפלו על מגידו, והלך הגרעין, הלך הקיבוץ. וכן הלאה וכן הלאה. ואז הם יזמו את חוק ועדות הקבלה. וכשאני הייתי בכנסת, מי שהוביל אותו זה שי חרמש, איש שלום עכשיו, אגב, ידיד טוב, שאיבד את בנו לאסוננו, איבד את בנו במלחמה, ביום הטבח מכפר עזה. איש יקר וחבר. אבל הוא וישראל חסון הריצו את חוק ועדות הקבלה, שבעצם, בצורה הכי מפורשת, הוא חוק לחסום ערבים מכניסה, נגידו כל מיני מילים, תרבותיים, חברתיים. הכל היה נגד ערבים, שאף אחד לא בלבל את השכל, וכתבו על זה בצורה מפורשת. בין היתר כתבה על זה הפרופסור רות גביזון. תכף אני אזכיר אותה. אז אני אומר לה לגברת אסתר חיות, אני לא חוקקתי את חוק ועדות הקבלה. מה הוא ענה לי? אבל אנחנו אישרנו את זה. אמרתי לה, סליחה, למה מה שמותר לקיבוצים אסור לי להגיד באפול העילית? להגיד אסור לי. לא להפלות, להגיד שמי שעשה את זה, את המכרז הוא פושע. אגב, מי שעשה את המכרז הוא פושע, כי מדובר במכרז תפור שבסופו של דבר בוטל. אבל הם מביאים את זה גם בכתב אישום נגדי, אין בושה. אין בושה, זו גזענות. עכשיו, לאחר מכן הלכתי לחפש, ירות גביזון. היא אומרת, זה לא שהם מיעוט ואנחנו רוב. אנחנו מיעוט והם רוב, היא מדברת על הערבים. אנחנו בתוך ים של ערבים, עם מיעוט קטן, אם לא נגן על עצמנו, היא אומרת גם... היא אומרת לישובים... זאת התשובה, נסביר את הנקודה, זאת התשובה המהותית, כי לבגץ קציר שהזכרת, היה בגץ תשובה שנקרא בגץ סגב שלום, שבו חבורה של יהודים הלכו לממשלת ישראל, שהקצתה מגרשים לטובת ריכוז הפזורה הבדואית, באו יהודים ואמרו, טוב, קציר אמר שלערבים מותר לגור ביישובים של יהודים, אני אדם יהודי, אני רוצה לגור שם. ובגץ אמר, לא, מותר להפלות כדי להגן על המיעוט מפני הרוב, אבל אסור הפוך. בתגובה לזה אמר רות גביזון, רגע, אדון אהרון ברק, שכתב את שני פסקי הדין, התבלבלת. אנחנו המיעוט והם הרוב, אנחנו המיעוט טעון ההגנה, אנחנו גם המיעוט הילידי אגב, זו נקודה שצריך להגיד, כי אחת מהמקורות היסוד של אוצר המילים הפוסט מודרני זה שצריך להגן על, על הילידים מפני הכיבוש הקולוניאלי, אנחנו הילידים של ארץ ישראל, וצריך להגן עלינו מפני הרוב המוסלמי שמסביבנו, זאת הייתה תשובתה של רות גביזון, וזה ממחיש עד כמה עזוי וכמה מלאכותי בכלל להדביק את המילה גזענות לכל השיח הזה. הם מקבעים את המושגים האלה, מקבעים מערכת המשפט. מי שקרא את דוח ועדת אור, הוא בעצם מי שהניח את היסודות למה שנקרא דמוקרטיה הסתרית. מי שהניח את היסודות לשומר החומות. בוודאי. מי שקשר את ידי המשטרה זה דוח ועדת אור. זה אחד, אבל יש משהו הרבה יותר מהותי. זה בפועל, זה ברמה אופרטיבית. הוא הכשיר בעצם וריסק. יש שם משהו נוסף ותכף נזכיר אותו. המשפט שלי הוא בעצם הסיבה למה לא היו התראות לשומר חומות, ולא היו התראות, כי אין אויב. אין אויב. אמרת אויב, אתה גזען. אמרת קולקטיב, אתה גזען. לכן המשפט הזה הוא לא שלי. הוא לא שלי. הוא משפט על הקיום שלנו. אין קולקטיב. אין מישהו שרוצה להשמיד אותנו. אתה צריך לדבר, יש את מוחמד ומוסטפה, ושאם בתנאי שהוא נרשם ברשימות של החמאס, אם הוא לא נרשם ברשימות של החמאס, והוא פרה ביהודים. הוא בלתי מעורב. עכשיו, המילה טירוף היא מילה עדינה. מדובר פה בהתאבדות. מדובר פה בשפיכות דמים. אני אומר שוב, אני ראיתי בעיניי את שומר החומות. את שומר החומות. אני אספר לך עוד משהו שמופיע גם בכתב אישום שלי, וגם בחומרי החקירה, וגם נחקרתי על זה. אני עומד בדצמבר 2018, בצומת גני אביב, בצומת הכניסה לשכונת גני אביב בלוד. גני אביב היא שכנה של שכונת הרכבת מצד אחד, ושכונת פרדסניר, שרוב רובה בתים בלתי חוקיים של ערבים. על פי המידע שקיבלתי מתושבי גני אביב, כ-3,000 יחידות דיור בלתי חוקיים שנמצאים שם במקום. ואז יום אחד, משטרת ישראל הרסה בית אחד, שלפי מה שהבנתי, הם בנו אותו על תוואי של כביש, שהיו צריכים לצאת. כל השאר נתנו להם חופשי, אבל תוואי של כביש. הכביש שנותן קצת, אמור לתת קצת אוויר לשכונת גני אביב, שכונה של 5,000 יחידות דיור, רובם עולים ברית המועצות. כניסה אחת אומללה. ואז הערבים מאוד כעסו, שרפו מכונית גזם של עירייה ושרפו מכוניות. ויום-יום, בדיוק שעות אחרי הצהריים, אשתך חוזרת מהעבודה, לקחת את הילדים מהצהרון, מהמטפלת, להתחיל את היום המשפחתי, השכונה חסומה, יום אחרי יום.
מתקשר אליי עורך דין מישהו שאכפת לו מתשונת כנאב. אומר לי, בן ארי, זה המצב. אני מגיע לשם יום אחרי יום, עומד שם בצומת, רואה את הפרעות, רואה את הצרחות. ברבר ידען, לוד ערבי יחורה, חייבר חייבר, היו צעקות, אתה יודע, צעקות. אבל לא גזעניות, חס ושלילה. לא גזעניות, אתה מבין? לוד ערבי יחורה, עכשיו, אגב, משמיעים לי את ההקלטות. מה זה חורה, רק שנבין? חורה זה חופשית, משוחררת, כן, כמו התחריר. כיכר התחריר, כיכר החופש. כמו חירות. חירות, בדיוק, כן, בדיוק, נכון. שפה ערבית מאוד דומה לשפה שלנו, קרובה לשפה שלנו. ובחקירה מראים לי את זה החוקרים. אני שואל את החוקרים, תגיד, מה ערבים צועקים פה? הם מראים לי כל דבר, כתב אישום. כי אני כתבתי על זה, הכובש הערבי בלוד משתולל, זה היום השלישי. עכשיו, יש פה התראה שלי. ואני אספר לך משהו קוריוז מדהים. אני עומד מול מפקד המשטרה, שזה כנראה דהן שהם צועקים לו, ברה, ברה, ידען, החוצה, החוצה, ידען, מי שלא הבין. אני אומר לו, תגיד לי, למה אתה לא מפנה אותם? הם חוסמים את הכביש. הוא אומר לי, אני נותן להם או מאפשר להם ונטילציה. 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 כן, ונטילציה של מה? לא של הרצחנות של הציבור. ונטילציה, לא, אבל אתה מבין שבאותו מקום, אני מסיימתי ציבור, שנתיים וחצי לאחר מכן, זה הובא, חודשיים לאחר מכן, שלושה חודשים לאחר מכן, זה הובא כראיה נגדי בבית משפט לפסילה שלי. שנתיים וחצי לאחר מכן, באותו מקום, נסכל למוות יגאל יהושע. באותו מקום שאני עומד. זה לא מצמרר? קודם להגיד לי, תשמע, סליחה שלא הקשבנו לך. סליחה שבאנו לחקור אותך, לקחנו ממך טביעות אצבעות, השפלנו אותך. אתה מבין, אני? אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.